אז הפסוק אומר בירמיה בפרק נ"א פסוק למתת, בחומם אשית בתמשתיהם וישכרתים למען יעלוז. הפסוק מדבר כאן על נבואת ירמיה על בבל, שאחרי שהם באו ויצרו לעם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אזמן להם את זה שהם ישתו, יעשו את המשתה שלהם מתי שחם, ואז הם יבואו וישתו הרבה וישתקרו, ויגיעו מזה לעליזות. למען יעלוזו וישנו שנת עולם. ישנו שנת עולם. כשאתה אומר על מישהו, הבן אדם ישן ולא קם, פירושו שהוא מת. ומסיים הפסוק ואומר, ולא יקיצו, נאום אדוני. זאת אומרת, לא יקיצו, יש דיון שלם לגבי האם הגויים שייך שהם יקומו בתחיית המתים, או לא יקומו בתחיית המתים, הגויים מאומות העולם שכן שמרו על שבע מצוות בני נוח, שומרים ככה, שומרים ככה. אבל פה הוא אומר על בבל, בעצם היה נבוכדנצר שהחריב את בית המקדש, ישנו ולא יקוצו, ולא יקיצו. אבל יש שאלה פשוטה בפסוק הזה. למה אתה אומר לי, הקדוש ברוך הוא רוצה להעניש את בבל? אתה אומר לי, בחומם אשית את משתיהם וישכרתים, שזה הולך על, מצודות אומר על בלשצר, שנהרג במשתה שלו, למען יעלוזו. אומר, אתה יודע, ישכרתים, למען יעלוזו, הם יהיו שיכורים, יעלזו, יבואו לידי מוות וכו' וכו'. והשאלה, למה אתה אומר שהם ימותו עם חיוך? אתה יודע, יש בן אדם אחד, מסכן, הלך, חצה את הכביש, נדרס. לא מת עם חיוך. השני, הלך רקד באיזה מסיבה, רקד, מת עם חיוך. מה אתה אומר? שהבבל ימותו עם חיוך, למען יעלוז. זאת אומרת, יגיעו וישתקרו, יגיעו לעליזות ושמה יהרגו אותם. למה מגיע להם למות עם חיוך? למה מגיע להם למות עם חיוך? הם החריבו את בית המקדש. למה? כשהם טבחו בנו, כשהם שחטו את עם ישראל, עם ישראל חייך? למה מגיע להם למען יעלוזו? כדי להבין את זה, אנחנו נסתכל מהחז"ל במסכת מגילה, דף ט"ו עמוד ב', מספרים ואומרים, כמה טעמים, מה ראתה אסתר? מה ראתה אסתר שהזמינה את המן למשתה של אחשוורוש? זאת אומרת, בוא נחשוב לרגע. אסתר היא קלה טריה יחסית. יהודיה, אין לה קשר, חס ושלום. היא לא מתחילה עם גברים. היא לא אפילו מתקרבת לשלומית בדברי, מה שבמצרים מספרים עליה. היא לא הייתה הולכת בחיים לאחשוורוש, הייתה מוכנה למות ולא לעשות את זה. אבל מרדכי היה גדול הדור, ובאמת כבר הראשונים דנים איך היה מותר לה, מה מותר לה, עבירה, זה נקרא עבירה, זה לא נקרא עבירה. לא משנה, מכל מקום, עשתה מה שעשתה, אבל באה ומזמינה את המן, זאת אומרת, את האדם המזוהם ביותר. במילים אחרות, אסתר מזמינה את המסיבה, למסיבה שלה, את היטלר. ומי זאת אסתר? נביאה, בעלת רוח הקודש. בוא נחשוב לרגע, אם יגידו לך שיש איזה רבנית שישבה עם היטלר, אכלה ארוחת צהריים. אתה אומר, איזה רבנית? זה לא רבנית. אבל אסתר באה ומזמינה. אז לכן החז"ל באים שואלים, מה ראתה אסתר שהזמינה את המן? אומרים חז"ל כמה וכמה טעמים, אחד הטעמים, אביי ורבא דאמרי תרוויו. בדרך כלל, בכל הש"ס, אין הרבה משפטים, אביי ורבא דאמרי תרוויו. למה? כי תמיד, אביי ורבא, שתיהם מסכימים לחידוש הזה. בדרך כלל אביי ורבא, הם היו הבעלי פלוגתא הגדולים שבש"ס. אביי חולק על רבא, רבא חולק על אביי. כשאתה רואה אביי ורבא דאמרי תרוויו, אתה אומר, פה יש לך משהו מיוחד. למה? גם אביי וגם רבא
מסכימים. יש את זה בש"ס כמה וכמה פעמים, כמה עשרות פעמים. אבאי ורב ואבאי דאמרי תרוויו, אבל כל פעם שיש את זה אתה צריך לבדוק. מה קרה פה שהם מסכימים? למה? מה זה שונה מכל מקום שיש מחלוקת? ואם הם מסכימים, סימן שיש פה חידוש שמתקבל לכל הדעות. אבאי ורב אדמרי תרוויו, הסיבה שהזמינה אסתר את המן למשתה אחשוורוש, בגלל הפסוק הזה שעכשיו קראנו בירמיה, בחומה משית את משתיהם. מה זאת אומרת? אסתר דרשה ואמרה, הקדוש ברוך הוא הרי אמר לנו בירמיה, בחורבן בית ראשון ואחריו, שאומות העולם שהחריבו, שזה בעצם בבל, ימותו במשתה שלהם, אז גם אני אעשה. אולי על ידי זה שאני עושה להם משתה, יתקיים הסוף של הפסוק, שישנו שנת עולם. אז היא אומרת, אני מכינה את הקרקע לקדוש ברוך הוא כביכול, כבר יש משתה, כבר יש שמחה, רק תיקח את הנשמה של המן, או של אחשוורוש, או ששתיהם ביחד, למחמירים תבוא עליהם ברכה. אז זאת אומרת, הכין את הקרקע. אז עכשיו חוזרת השאלה, למה לא לבוא ולהרוג את המן בצורה יותר מבוישת, כמו שבעצם היה בסוף, שהבת שלו זרקה עליו את הפסולת, זרקה עליו את הסיר של בית הכיסא, כמו שנהל לאמן. צריך לבוא ולעשות לו מסיבה כדי שימות עם חיוך. מה ההיגיון, מה המחשבה, מה ההבנה? ובכן, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של שום בריאה. אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר בריאה. לא משנה, עשית משהו הכי קטן, הקדוש ברוך הוא ישלם לך, או בעולם הזה או בעולם הבא, אבל ישלם לך. אז אם כן, יש רשע שעושה איזה מצווה פה ושם, פה עושה איזה מצווה, פה עשה איזה מצווה. איך משלמים לרשע? מצד אחד, לתת לו אריכות ימים, להמשיך ברשע שלו. מצד שני, אם לא תיתן לו אריכות ימים, אז איפה אתה נותן לו טובה? מגיע לו שכר. מה עושה הקדוש ברוך הוא? השתבח שמו לעד, אומר, נקצר לו את הימים והשנים, שלא יהיה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא אתן לו הרבה לחטוא, רק מה? נעשה להם את זה שנים איכותיות. מה זה שנים איכותיות? כל שנה מלאה וקדושה בדברים טובים, במתנות, בהפתעות, בדיוק מה שהיה עם המן. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדתה הגגי, צורר היהודים, וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו. כל עבדי המלך, אשר בשער המלך, קוראים משתחווים להמן, כי כן ייסד המלך. מה זה כי כן ייסד המלך? המלך קבע שכולם משתחוו להמן. הרי חז"ל אמרו שכל המלך שבשיר השירים זה הקדוש ברוך הוא. אז מה, הקדוש ברוך הוא ייסד שכולם משתחוו להמן? מה התשובה? כן. הקדוש ברוך הוא אמר, נרומם את המן, נרומם כדי ש... איך אומרים היום? תרים אותו להנחתה. אתה מרים למישהו כדי שיוכל להנחית, זה בדיוק המן היה. ונחלה ונסלק ממנו כל מה שמגיע לו, כל איזה מצווה, כל איזה דבר, וזהו. וזה בדיוק הנקודה של בחומה משית משתיהם. אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש לאחד איזה מצווה, איזה דבר, בחומה משית משתיהם. שהמיטה שלו, הוא ימות עם חיוך, כמו שאומרים. מה זה אומר לו? למות עם חיוך. זה לא אומר שהבן אדם הזה צדיק. אלא מה? זה אומר שהקדוש ברוך הוא אמר, בוא נטפל בו בדרך יפה, כדי שכמו שאומר הפסוק בנביא ירמיהו מסמם, שישנו שנת עולם ולא יקיצו נאום השם. הרי אם למשל לא נבוא וניתן לו שכר כאן, אז הוא יגיע לשמיים, כן, אני יש לי מצוות, יש לי מצווה, לא קיבלתי עליה שכר בעולם הזה,
למה? כי הקדוש ברוך הוא קיצר לו את הימים, קיצר לו את החיים. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אתה תקבל את הכל באיכות, ואפילו המוות שלך, המוות שלך, כולם התפעלו ממנו. למה? הגמרא אומרת במסכת כתובות, בדף קוף ג' עמוד ב', אדם שמת מתוך שחוק, סימן יפה לו. פש, ראית איך הוא מת עם חיוך על השפתיים? עכשיו בעצם כל השכר הזה, שגם עוד ידברו עליו אחרי המיטה, זה יגמור את שכרו לגמרי. זה יגמור את שכרו לגמרי. למה? אנשים יגידו, או, בוא נעס, ראית, מת עם חיוך על השפתיים? איזה יפה, איזה מיוחד, איזה זה. אז בעצם כמה המילים האלו יבואו וישלחו אותו לדיראון עולם, ואין לו שום טענה, הוא לא יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תחיה אותי בתחיית המתים, כי לא קיבלתי מספיק שכר בעולם הזה. אין, נגמר, אתה גמרת. אנחנו רואים את הדקדוק של הקדוש ברוך הוא, אפילו על הדבר הכי קטן. אפילו על הדבר הכי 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 קטן, שבן אדם עשה, בן אדם טרח, בן אדם הגע, בן אדם עמל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשלם לך את זה, אני אשלם לך את השכר, אני אשלם לך את כל העניינים הללו. וזה בדיוק הנקודה, שכל אחד ואחד שבאים ומוכנים לעשות משהו, לכבוד השם יתברך, ובאמת לכבוד השם. מה זאת אומרת לכבוד השם? איך אתה יודע אם בן אדם עושה משהו לכבוד השם, מתישהו עושה משהו, אבל בתור מצוות אנשים מלומדה? התשובה היא פשוטה. האם אתה רואה שהבן אדם עושה את זה עד גבול השכל שלו, או גם אם משהו לא מבין? זה הסיבה שכתוב בפרשת חוקת, זאת חוקת התורה. למה לא כתוב זאת חוקת הפרה? הרי מדברים על פרה אדומה, תגיד זאת חוקת הפרה. מה התשובה? אם אתה עושה את החוקה הזאת חוקה, אז זה ראיה על כל התורה. על כל התורה שאתה שומר את זה, לא בגלל ההיגיון האנושי. לא בגלל זה שאתה אומר, אתה יודע מה? אני אסתדר עם זה. לא, אלא בגלל זאת חוקת התורה. זאת חוקת התורה, זה אומר, כל מה שאני בא ואני מאיר ואני אומר, ואני מקיים ואני עושה, הכל לפי חוקת התורה. כי באמת, אם אנחנו נסתכל למשל בעשרת הדיברות, אנחנו נראה כמה וכמה דיברות הגיוניות, כמה וכמה דיברות לכאורה פחות הגיוניות. לא תרצח, לא תגנוב, לא תנף, עוד בסדר. אף על פי שלא תנף אפשר להתווכח, מה הגיוני בלא לנוף? לא מדובר לא תאנוס, לא תנף, אבל נגיד, כבד את אביך ואת אמך. אבל למשל, שמור את יום השבת לקודשו, פחות בן אדם מבין. מה אכפת לקדוש ברוך הוא אם אני אברור פסולת מתוך אוכל, במקום אוכל מתוך פסולת? מה זה מפריע לו? אותו דבר. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. יש מדרש רבה בפרשת כי תישא מופלא. המדרש רבה אומר שהקדוש ברוך הוא הגיע למשה רבנו, אומר לו משה רבנו, עם ישראל חטא בעגל. משה רבנו רצה לבוא וידע שעם ישראל נגזר עליהם גזר דין מוות. הוא רצה לעשות תרגיל כביכול עם הקדוש ברוך הוא. מה זה תרגיל? הוא אמר לקדוש ברוך הוא, הרי הקדוש ברוך הוא חוקר כליות ולב, רק המדרש מגלה לנו איך משה רבנו כביכול עבד עם הקדוש ברוך הוא כדי לבטל את הגזרה. לא שהוא באמת חידש משהו לקדוש ברוך הוא. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה רוצה להרוג אותם. או, וואי, זה באמת בעיה. אתה יודע למה זה בעיה? אתה באמת כל בוקר מוציא חמה במזרח ושוקע אותה במערב. עכשיו יהיה לך מתחרה, יהיה לך מישהו שיעזור לך. קשה לרומם את השמש. זה קשה, נכון? קשה לך, ריבונו של עולם. אז הנה, העגל עכשיו יעזור לך. אומר המדרש, הקדוש ברוך אמר לו, משה רבנו, משה, גם אתה השתבשת? אתה אומר שהעגל יעזור לי? העגל יעזור לי? אמר לו, הוא לא יכול לעזור? אמר לו, זה יעזור, אתה נורמלי? העגל הזה. אמר לו, אז ריבונו של עולם, אז אם הוא כלום, למה אתה כועס? למה אתה כועס? הוא כלום הרי. והמדרש מביא משל. תמיד שהמדרש מביא משל, זאת אומרת שהפשט הוא לא מספיק מובן, צריך להסביר במדרש, שמדרש זה כולו הסברים. משל, זאת אומרת, אם אתה מוצא במדרש משל, תדע לך, זה משהו קשה להבנה. כמו פה. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? לאדם, אם תעמיק בדברי המדרש, תגלה שלצערנו כל התינופת שיש היום, כל המחשבות שיש היום, כל הדברים שיש היום, כבר חז"ל הכירו אותם. אומרים חז"ל, היה בן אדם אחד חוזר מהעבודה.
חוזר מהעבודה, הוא רואה פתאום את אשתו מחבקת בובה של גבר. עכשיו הוא מכיר את הגבר הזה. הוא מכיר אותו. מחבקת אותו, מנשקת אותו. כועס עליה. הוא החליט להרוג אותה. שם במדרש, המדרש אומר, זה היה מלך. מלך חזר מהמלחמה, חזר מהיום העסקים שלו, חזר מאיפה שהוא חזר, רואה את המלכה עם איזה בובה. החליט להרוג אותה. חוצפנית, בובה. את לא מתביישת, את לא זה. וכן, יש אנשים שהמוח שלהם, יש לו תאווה לבובה, אז היא אשתו בובה. היה שם איזה אחד שהוא היה אוהב את המלך, הוא ידע שהמלך אחר כך יירגע והצטער. הוא בא ואמר לו, אתה יודע, הבובה הזאת, אחר כך שיוולד להם ילדים ביחד, מאשתך והבובה, איך נראה לך שיקראו להם? יקרא לו עם שמוליק, איך נקרא לו רבקה, נחמה, איך נקרא לילדים? אמרו, תגיד לי, מה אתה משוגע? מה מבובה נולדים ילדים? אמר לו, לא, אבל אני רואה שאתה כל כך מקפיד. אמרתי, לך תדע, מה היא עשתה עם הבובה? אמר לו, המלך, אני גם יודע שיקלו. רק למה אני מקפיד? שחלילה לא תבוא ותעשה את העניינים עם מישהו כביכול של מעשה יותר עבירה, של מעשה יותר של זנות, שתראה שאני מקפיד על הדברים האלו. זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו משה רבנו. אני יודע שבעגל אין כוח, רק מה? אני רוצה שעם ישראל ידעו שהמעשה שהם עשו הוא לא בסדר, שלא יתפקרו מזה הלאה והלאה. והשאלה הפשוטה, מה זה להתפקר הלאה והלאה? הם כבר עשו עבודה זרה. מה הנקודה? הם עבדו עבודה זרה בשיתוף. יש מחלוקת באחרונים, האם בנוח מצווה על עבודה זרה בשיתוף. יש אומרים שכן, יש אומרים שלא, יש נודע ביהודה שמעריך על זה ויש חולקים. עכשיו, עם ישראל, איך היה להם דין לפני כן? היה להם דין של בנוח או של עם ישראל? שזה מעריך בזה הרבה. הרב משנה למלך ובפרשת דרכים ועוד מעריך בזה. עכשיו, לפי השיטה שהיה להם דין של בנוח ובנוח לא מצווה על השיתוף, אז הם באמת לא עברו את העבירה הכי חמורה. לא עברו את העבירה. אבל על הצד שהם כבר לא בני נוח, כשהם כבר נהפכו לישראל, וזה לא היה באמת עבודה זרה בשיתוף, אלא אלה אלוהיך ישראל, שזה ממש, אז זה כן עבירה חמורה. אבל לפי השיטה הזאת, אנחנו, לפי דברי המדרש, אנחנו מגלים שבעצם העבירה הזאת, יחסית, זה לא הייתה העבירה הכי חמורה, אז זה כמו היה עבודה זרה בשיתוף. זאת אומרת, שמשה רבנו, זה מה שהם אמרו, זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו, קום עשה לנו אלוהים. זאת אומרת, צריכים מתווך, אמצעי, שיהיה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. השם כפרו במציאות הבורא. וזה הנקודה שאנחנו צריכים לדעת, שכל אדם, כל מעשה שאדם עושה, כל משהו הכי קטן אפילו, אדם אומר, כן, מה זה מפריע לאלוקים? הרי מה זה התאוות? מה זה העבירות? הכל אפר ואפר, הכל כלום. אף על פי כן, אם אלוקים בא ואומר, תדע לך שזה בא וגורם דברים נוראים בעולמות העליונים. סיפרנו כבר כמה פעמים את השיעור, בשיעורים, את הסיפור על החפץ חיים, שכשהוא בא והשאיל מהצמח צדק מלובביץ' איזה נייר, הוא ישר בא ושילם. אומר לו, צמח צדק, אתה לא חייב לשלם. אומר לו, זה הקבלה שלי, לגזור. זה הקבלה שלי, לא לקחת נייר בלי לשלם. טוב, אמר לו, תסביר לי למה. אמר לו, תראה, כי אם בן אדם לוקח נייר בלי לשלם, הוא אומר, מה לקחתי? לקחתי נייר של 17 סנט, 20 סנט. כלום. ומה התוצאה? השם מרחם. יכול לברות מלאך שיכול להחריב את כל העיר שלו. זה בדיוק הנקודה. לכן אני צריך לשלם. זה בדיוק מה ש... כל אחד צריך לדעת בנושאים הללו, בעניינים הללו, שהקדוש ברוך הוא השתבח שם עולד, כשהוא בא והוא מעניש, הוא מקפיד, לא מכיוון שאנחנו פוגמים אותו, או הורסים אותו, כל הדברים האלו.
אלא כדי לבוא ולתקן אותנו, ויהי רצון שנזכה בעזרת השם להגדיל תורה ולהדיה, ולעשות רצון השם כרצונו, במהרה בימינו תיוושע יהודה, ואף ישראל ישכון לבטח, אמן כן יהי רצון. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיון תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיון תורה לאדירה, אמן ואמן.